לאט, למים קרים, יש כאלה שנכנסים ישר, ואני מהטיפוס שעושה את זה לאט. זה מתאים לך כתה... אבל אם מישהו אחר עושה לאט זה מעצבן. אבל כוח סבל... אחרי שאני כבר בפנים. יש לך יותר כוח סבל בגלל שם. תן שחייה, קדימה קצת, לא, תן לו. זה, אתה עומד פה? וואו! אחי, אחלה מים. אתה עומד שם, גיל? גם נכנס לי לפה והם מים טובים. גיל, אתה עומד פה? כן, וזה הגובה, אני עומד. לא אל תהיו מניאקים, כנסו. אחי, בוא נסחוף אותם. למה אתה מניאק? למה? אני נכנס עוד שנייה, נו מה? אני רוצה שתסבול. משה, אל תעשה מזה דיון עקרוני, אל תהיה מניאק. תכל'ס זה כיף, זה כיף. גם יש שמש. דוד, תזרום כבר, תזרו את המקל הזה ממך, נו. אחי, יש שמש. תוריד את המקל, נו, תן צלילה קדימה. אז אחי, זה מקל הזה סבבה. וואי, אחי, תביא פה מזרון. לא, זה כיף, משה. מה? כי יש לך שמש, וזה נעים, נעים. אני ממליץ. תכל'ס. טוב, אני יורד עם החזה, אחי. מוכן?